מה קורה כולם? אנחנו פה חזרנו עם עוד פרק של מג'יסייט ונקווה שיהיה טוב. בואו נתחיל. זה לא הייתה התחלה ממש חיובית עם החזיר בר הזה, מזל שקלטתי אותו. ובפרק הקודם אמרתי שאני אשתדל לדעת איך להכין מקוש. אז כן, עכשיו אני יודע איך להכין מקוש, ואני גם אלמד אתכם את זה. ואז אוקיי, נכין פה כמה דברים. אוקיי, אז איך מכינים מקוש? אוקיי, איך מכינים מקוש? אז ככה, צריך 3 מקלות ו4 עצים. אז אתה מחבר שתי מקלות, יש את זה, אתה מחבר את זה בעזרת עוד מקל, יש את הדבר הזה, אתה מכין את שתי הדברים, את הוודן פלנקס האלה, מחבר אותם לוודן בלייד, מחבר את שתי אלה, ויש לך מקוש. אני מקווה מאוד שתדע ברור. אז ככה כאילו מכין מקוש. אוקיי, כרגע אני במצב טוב. אפילו להרוג את הסליים הזה. לא, יש שם אבן, אני רוצה לחצוב אותה, אבל יש שם את הדבר הענקי הזה, שזה בוס. טוב, אנחנו נחצוב את זאת. טוב, אז יש לנו פה פחם ואבן. איזה טוב. אוקיי, עוד אבנים זה מעולה, עוד טירקס זה אף פעם לא מעולה. אוקיי, אז עכשיו אני הכי פשוט אותו דבר, רק מהאבנים ככה, נצטרך עוד אחד כזה עכשיו. הגעתי פה. טוב, נראה לי שעכשיו אני כבר אצליח להשיג, כן. אוקיי, אז אני עכשיו אכין רק חרב מאבן, וחרב מאבן שווה לכוח של חרב מזה, רק היא קצת פחות זמן שורדת. לא שווה לי. אוי ובוי, יש לי רק חיים אחד. אם לא עלית לקפוץ 3 פעמים הייתי עכשיו מת. נו באמת. טוב, נהיה צריכים להתחיל מחדש. אז כן, נתחיל מחדש. בוא. אני עומד למות. חיים אחד. אוקיי. לא, לא, לא. באמת. אוקיי. הגזמה. אני מאוד כועס. מאוד אבל מאוד כועס. הרגתי אותו. חיים אחד יש לי. ויש שם חזיר בר. שלוש. די.
וואי, מה יש לי? אפשר לעשות ראונד נורמלי. הנה זה מגיע. הנה. מה זה? דיימונדור. צריך לחמם את זה. צריך להשיג תנור. איך משיגים תנור? מחברים פחמים. אשכרה חטפתי במכה. כזה נוב. לא, אני אידיוט, למה עשיתי את זה? נמכור את זה עכשיו. אחר כך, כאילו. כשנגיע לחנות. אם בכלל נגיע לחנות. לא יודע מה יש לי. רגע, יש לי מספיק. טוב. כל מזל שהכנתי את זה. אוי. קלטה אותי הדבורה הזאת. די. לא, אני... די, איך אני מת כל זמן? אני כבר בצבים. אולי עכשיו במקרה. יכול להיות שעכשיו. אוקיי, זה ככה. כנראה. עוד עצים. יכול להיות שאולי עכשיו פתאום במקרה אני אצליח. עקב החרב החדשה הזאת והחזקה הזאת. הנה יש לי פחם אחד. אין לי כל כך הרבה מזל בזמן האחרון. איזה מכה. כן. בואי נסליים. בוא. טוב. חטפתי מכה. זה היה לא הוגן. סליחה. זה היה לא הוגן. זה כבר עצבני מזה. אני לא יכול להוציא ראונד נורמלי. חוש. עצבני. אין לי כוח יותר. בום. בום. כבר אוקיי. אוקיי. וואי, היה לי מספיק בול. תסתכלו מה אני עושה. אופס. אוקיי. פעם לעשות ככה. ככה. עכשיו יש לי אותך. עכשיו יש לי חרב. עכשיו אני אכן את זה, חבר את זה. ככה. וככה. עכשיו גם יש לי מקוש. זה הספיק לי בול. חיים אחד. אני לרצות שיקוי חיים. כנראה לא יקרה. אוקיי, קורה.
יכול לחבר שנייה. איזה מזל שאי אפשר. מזל שזה אי אפשר. כן, אבל שיקול חיים? טוב, אז אם יש שיקול חיים. שנייה, צריכים לשתות אותו. בום. נחצוב עצים בשביל שאני אוכל למכור אותם. עכשיו. לא. כל כך קרוב הייתי פה משהו. אמא וואו. אמא אין לי חיים. אין לי חיים לברוח. אין לי חיים בכלל. לא, עכשיו הוא יבוא פה, נכון? עכשיו הוא פה. מה אני עושה? מת כנראה. לחיים ולמוות. טוב. בא לי ללכת להרוג אותם. לא יהרוג אותי. טוב, די, מספיק. זה קרוב. באמת. זה אשכרה קרה לי הרגע, רציתי לרדת להרוג אותו, יואו. אני יכול לשמור את המשחק הזה כל כך. אני בשוק מה שקרה שם עם הסליים עדיין. פשוט בלתי יאומן. לא היה הגיוני אפילו. זה קוד? לא, זה סתם. זה קוד. יצא לי פשוט קוד. טוב. אוי, הרגתי את שניהם. שמח מאוד שהצלחתי להרוג אותם. אוקיי. ועכשיו שימו לב, אני לוקח שיפט ויש לי איתנו. כן. מעניין כמה חיים יש לחזירים. כי כאילו מחיר רבץ הם מתים במכה. מחיר רבץ זה כאילו חלש כמו לא יודע מה. טוב, עברנו פה את העולם. בלי כסף לצערי. אני אמכור את הדברים שיש לי. נלך לפה, בוא נראה. טוב.
דבר ראשון למכור לו דברים. בעצם אפילו אוקיי. מה זה? אוקיי, ממשיכים פה. טוב, כל סוף יוצא סיבוב נורמלי שאנחנו באמת מצליחים לעבור בו. באתי כאילו התחלנו מחדש, יו. נשבע. זה מוזר. היה מוזר לי כי נשארנו באותו העולם, לא הלכנו לעולם שונה. כי אם אתה הולך לעולם שונה, אוי, אתם לא יודעים מה העולם השונה, אתם ראיתם גם שמצנו. ואני לא מזמן שיחקתי לבד. עברתי איזה 3 עולמות בערך. פשוט שיחקתי לי, לא הקלטתי. הלוואי הייתי מקליט. אם הייתי יודע שאני אעבור כל כך הרבה, הייתי מקליט ודי. פשוט. אוקיי, סוף כל סוף נשיג חרב רגילה. כאילו, חזקה. אוקיי. תראו לי אותה כבר. כן, הייתי מאוד מפרקת כבר. אני רמה 9. לא, אני לא. אני רמה 4. המשחק הזה קשה מאוד. וזה לא תירוץ. המשחק הזה באמת מאוד קשה. אם הוא קשה, הוא באמת קשה, פשוט קשה. באתי אז כאילו, לא משנה, פשוט עם מלא חיים. בוא. הרגתי אותו. וואה. ניקח כזה דבר. אוי, יופי. זה טוב מאוד. נשתה אותו. אני אחכה אותו. ואגב, גיליתי משהו שאני לא ידעתי קודם, שזה... אוי, לא, מה אני עושה? אוקיי, אחלה. טוב, קדימה, אתה יודע מה? נסתלביסט. בוא. קדימה. אכפת לי, זה גם ככה הסוף של השלב הזה. אבל הצלחנו להתקדם 2 שלבים. 2 שלבים שלמים. הצלחנו לעבור, שזה טוב מאוד. לא האמנתי. לא שמתי לב אפילו שיש לי כל כך הרבה שיקוי חיים. אני במצב טוב כרגע. מצב נהדר. אוי, לא ראיתי את המד רעב. שכחתי ממנו כבר. שכחתי מהמד רעב, יו. רע מאוד. צריך לאכול. יש לי אבל המון אוכל. זה המזל. אוקיי. יש פה אולי איזה משהו מעניין? לא. אז בוא נמשיך. אנחנו מתקדמים פה די הרבה. נלחמים הרבה, יש אקשן. לא סתם משועמם. Oh my goodness.
אפילו עוד אחד יש לי מספיק. אני לא מאמין אני לא מאמין פשוט שאנחנו במצב כזה. כאילו, בדרך כלל המשחק לא נותן לי מזל, ופשוט הורג אותי. כמו אז שעברתי את כל כך הרבה עולמות, אני נפסלתי, ולא בגלל שאיזה מפלצת הרגה אותי. אני נפסלתי רק בגלל שאם מתעכבים יותר מדי במקום אחד, פתאום באים דברים להרוג אותך. הדברים ענקיים מורידים איזה 1000 חיים במכה. אתה פשוט מת. לי הם עשו שהם מורידים 1000 חיים בשביל שהם יהרגו בכל מצב. אוקיי. פה. שתי שיקויים. איזה תגמול המשחק הזה מביא. מת? הביא לי בשר. לא חשבתי שהוא יביא לי בשר. שרום. ובואי לי, איזה מצב זה? What the fuck? יש לנו כל כך הרבה שיקוי חיים. תכלס אבל, אם אתם כבר מגיעים למצב שבו אתם פשוט בלי בעיה כבר לי מרצון למכור שיקוי חיים, אתם במצב מעולה פשוט. למרות שאף פעם לא כדאי למכור שיקוי חיים. וכמה זה שלי? אוי, נגמר עוד רגע. אני אכין חדש. פה, טוב, בוא נתרוקן. לא צריך ולא צריך. אוקיי. זה נראה לי כל מה שאנחנו באמת צריכים לזרוק. אגב, אף פעם אל תרסו את הכוורת הזאת. אל תנסו. כל עוד אתם לא משועממים, אל תיתנו לכוורת הזאת מכה, כי גם יצאו דבורים, וגם אחרי שאתם הורסים אותה, יוצאים מלא דבורים, והיא לא מביאה לכם כלום. הרסתי אותה פעם אחת והיא פשוט לא הביאה לי כלום. למדתי לקח ואמרתי לעצמי לא להרוס אותה פשוט. טוב, כמה שיקוי חיים גדולים יש לי. לא זוכר מתי בפעם האחרונה הייתי במצב כזה. כל כך הרבה אוכל, כל כך הרבה שיקוי חיים. רק שלא נאבד עכשיו את כל זה. אוי, אנחנו עומדים לאבד עכשיו את כל זה, כי חייבים להחליף עולם לעולם אחר. בהצלחה לנו בעולם הבא. מה? די, נו. אוי ואבוי, רגע, אוקיי. טוב, נקנה שיקוי חיים. לפי דעתי זה הדבר הכי טוב שיכולתי לעשות, לקנות עכשיו פה שיקוי חיים. עכשיו מה? נעשה, נמכור את ה... קניתי את זה בטעות, נמכור את זה. אוי, לא מאמין שקניתי את זה בטעות. את זה אני לא צריך. כן, את זה אני צריך למכור. את זה גם אני אמכור, אני לא צריך. אני אקנה את זה. מה אני אגיד? טוב, לא נמשיך לעולם הזה. ובהצלחה לנו שלא נמות. אז כשהייתי ממש בעולם, פה היו לי 15 חיים פשוט. אוי ואבוי לי. חטפתי מכה ואני לא יודע ממה. עכשיו כאילו, אלה מה? החזירים.
אוי ואבוי לי, שכחתי מזה. בסדר, הם בסדר. טוב, עכשיו לפחות אני אזכור. שיהיה לי. לא יכול לחבר אותו, נכון? לא. טוב, אני נראה לי אשים את התנור. עכשיו אחמם אותם. סליחה. אוקיי. אני חושב שלפחות מחממים אותם, אם לא אני פשוט אחמם את כל הבשר. לא מחממים אותם? אני אחמם את כל הבשר שלי בוודאי. אוקיי. ואבוי, יש לי איזה מלנת על הפכים. הסליימים פה. לא, לא, לא. ולא. מה? חרג אותי, יואו. הייתי במצב כזה טוב, לא ראיתי את החיים שלי. 600? כמעט 700. לי היה 1000 אז. טוב. היה אחלה סרטון. עברנו כמה עולמות באמת. והשגנו 693 סקור, שזה טוב מאוד. טוב. אז מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. היה אחלה סרטון. אני אעלה אותו במוקדם האפשרי. יאללה ביי.